קורה משהו מדהים, משהו מבורך, שאתה רואה את שחקני מכבי חיפה, עוזבים את הכל ובאים להרוס חבילות מזון לניצולי שואה, זה מראה את הלב האנושי הפועם במועדון מכבי חיפה. ודווקא עכשיו, לפני ראש השנה, שאנחנו חווים גם את משבר הקורונה, יש חשיבות מדהימה לנתינה, ותודה לנוער של מכבי חיפה שכרגע אורזים חבילות מזון. מבחינתנו כמועדון זה מאוד חשוב לשחקנים, קודם כל שלפני שהם שחקנים הם בני אדם, שזה חשוב לעזור לקהילה, שזה מה שהמועדון דוגל. מבחינתי זה דבר מאוד מבורך וחשוב שהמועדון גם הוא כן דוחף אותנו לעשות את זה, והשחקנים בעצמם עושים את זה, וזה מעולה. זו זכות מאוד גדולה להגיע לכאן ולעזור למשפחות נזקקות. זה מראה על כמה אנחנו מחוץ לזה שאנחנו שחקנים, כמה אנחנו בני אדם, וזה חשוב לנו לעזור לזולת. אנחנו גם רוצים להודות לעמותת יד עזר, לחבר שעושה את כל המאמצים ונותנת את כל המצרכים ועוזרת לניצולי שואה ומפעילה בתי ילד ונוער בסיכון. זה לא דבר שמובן מאליו, אנחנו רוצים להודות להם.